ביקוש גובר לקנאביס הרפואי, קטי דור, ראש דסק בריאות איתנו בעניין הזה, ואת מפרסמת, קטי, שלום לך, ערב טוב. שלום גדולה. שיש אלפי פניות שהצטברו בחודשים האחרונים ביחידה לקנאביס רפואי במשרד הבריאות, והם לא עומדים בעומס. נכון, 6,000 פניות של חולים שמבקשים קנאביס רפואי לכאב שלהם, לסבל שלהם, למחלות שלהם, וזה תקוע על השולחן בערימות שנערמות במשרד הבריאות. למה? כי לא מצליחים לטפל בזה, יש שם 3 עובדות. אחת פרשה, היו 4, אחת פרשה, יש 3 עובדות, הן עובדות מסביב לשעון, והם לא מצליחות לטפל בזה. רק לסבר את האוזן, כשאדם חולה מבקש אישור לקנאביס רפואי באמצעות הרופא שלו, זה מגיע למשרד הבריאות, צריכים להקליד את זה, ואז זה לוקח עוד כמה שבועות עד שהוא באמת מקבל את התרופה שהוא צריך. 6,000 המקרים האלה עדיין לא הגיעו אפילו להקלדה, הם לא הצליחו אפילו להכניס את זה למחשב, אז זה פשוט תקוע שם כמה חודשים. כן, וגם יש, אגב, שמענו בשבוע שעבר את המצוקה לגבי הרופאים שהוכשרו לתפקיד, אבל עדיין לא קיבלו את ההסמכה הממשית. נכון, זה חלק מזה שהרפורמה לא יוצאת לפועל, ובאמת משרד הבריאות מאשרים לנו את כל הפרטים האלה, והם אומרים, אפריל, מאי, היו חגים, לא היו מספיק ימי עבודה, אז לכן יש את העומס החריג הזה, וזה המצב כרגע. תודה רבה לך, קטי.